לא ספפו. הדבר הכי יפה, אמרה ספפו, הוא מי שאוהבים. לא ספפו, אני אומר. מי שאוהבים לא יהיה יפה כל עוד קבלן או תאגיד או חברת כוח אדם מוצצים את דמו. ב-15 שקל לשעה אין עתיד ליופי. תני לי להוציא לך מהראש את החרה שהכילו אותך. הנקטוריה לא תהיה יפה אם תאלץ לעבוד במשרד ליווי. אטיס לא תקלה זרים אם המפעל יפורק ויועבר לקהיר. לכן, הדבר הכי יפה, התנאי ליופי, הוא מלחמת המעמדות. צדקת, לא פרשים או צבא חמוש, לא ספינות, אך כשיגברו אחוות העובדים, השיתוף, השוויון, או אז השמיים והארץ יתנשקו בעיני אהובתי. לכן גם לא בקרב הסופרים, לא באוניברסיטה, לא בקונצרט, תמציא היום את היופי, אלא באיגוד המקצועי. פועלי הזבל, מסעיות הזבל ספפו, הם הדבר הכי יפה.